צהריים טובים. נתחיל קודם כל באמת גם בלהשתתף באיחוליי ולאונגר, באמת על הרמת כנס קצת אחרי שנת קורונה או בשנת קורונה. הבנתי משהו, בנאום הפתיחה של אונגר, היום בבוקר פתאום נפל לי איזה אסימון שאונגר, לא יודע אם הוא פה, אתה פה? אונגר הוא כמו קריסמס. יש את החצי שנה שלפני הכנס ואת החצי שנה שאחרי הכנס, ולכו תחפשו אותו אחר כך. ובהמשך ישיר למה שנקרא אירוע אמיתי פה של חגיגות 50 שנה לטייסת מלאטים הראשונה, אז באמת אס עיניים, הסמת א' הראשון שלי, שלימד אותי בדרך הקשה מה זה עמת סמת, תודה שחיממת לי. ערב 2022, שנת 2022, אני חושב, ואני אומר את זה בביטחה כמעט גמורה, אין עוררין על תרומתם של מערכות לא מאוישות, הן בעולם האזרחי, הן בעולם הצבאי וכל מה שביניהם. כבר היום ננתק רגע, ננקה רגע מהמחשבות את כל המחסומים הבאמת זמניים, דיברו עליהם בבוקר, בין אם זה המחסומים הרגולטוריים, בין אם זה המחסומים הפסיכולוגיים, של הפעלה של כלים כאלה, ואנחנו נבין די מהר שהטכנולוגיה שקיימת וזמינה כבר היום, ראיתם כבר כמה הרצאות דוגמית לפניי, עדיין לא ממלאה את מלוא הפוטנציאל שלנו. אני לא מדבר על העתיד, אני מדבר על היום, מה כבר היום הם יכולים לעשות, וזה באמת משמח לראות בכנס הזה, לפחות בתכנים שהיו עד עכשיו, מעין איזה מיקרו-קוסמוס כזה מעודד ואופטימי, לדברים שיבואו, ואני אגיד בנימה מחקרית ישראלית, בכל זאת אנחנו כנס רצה הגורל ואנחנו כחול לבן היום, להחזיר את מדינת ישראל למקומה הראוי בבימת המל"טים העולמית, אז אם לא דרך הדברים, נקרא זה הקונבנציונליים, 40 שנה אחורנית, אין לי ספק שהטכנולוגיה לרמות זאת האזרחית תסייע לנו בדבר הזה. אם נסתכל טיפה על השוק, לא נלך על המספרים האלה לרבנות, בסוף החברה שלי חוקרת את המספרים האלה, אבל אפשר להוציא מפה שתי מסקנות. המסקנה הראשונה, כבר היום, וזה לא עוררין, השוק הדיפנס המסורתי, בסדר? בהמשך ישיר להרצאתו של אייל לפניי, הוא בערך חצי-חצי מהשוק, קרא לזה בשם הכוללים שלו, האזרחי. אפשר להתווכח אם הסקיוריטי או הפרלמיטר נופר לפה, לפה, בגדול 50%. הסתכלות קדימה, אם אני לא טועה, שתי מצגות לפניי דיברו על 2025, אני כבר מדבר על 2030, רואים די בבירור שעולם הדיפנס המסורתי הולך להיות בערך חמישית משווי השוק הלא מאוישים האוויריים, באופטימיות הולך להיות בערך רבע מזה. בין היתר זה באמת גם בגלל הגדילה, הפריצה, הספרינט קדימה, לא רואים בעיניים שעולה להם האזרחי, לרבות בתחום האנטרפרייז והלוגיסטיקה, וגם מעט, בואו נקרא לילד בשמו, קצת מיושנות. ולהבדיל מההרצאה המרתקת שהייתה לפניי, באופן כוללני, יש דיסוננס שנוצר, הוא מתחיל להיווצר. ורואים אותו בפער ניכר, אמרו את זה לפניי בכל מה שקשור לטכנולוגיות האזרחיות, שרואים את הטכנולוגיות האזרחיות פורצות קדימה, ודווקא התעשיות המסורתיות, יש שיגידו השמרניות, יש אפילו שיגידו המקובעות יותר, בבואכה בשנת 2022 עדיין שמים את הפלטפורמה במרכז. כמה הוא יכול לטוס, כמה הוא יכול לשאת, סנסור כזה או אחר, בסדר, חשוב. מאוד חשוב אפילו, אבל אנחנו מזמן כבר לא שם. נסתכל טיפה עוד קצת מספרים, מה לעשות, אני אוהב מספרים. איזה תמונת מראה קטנה לארצות הברית, הוצאות בזבוזים במרכאות של מופ, מחקר ופיתוח רק בארצות הברית. נלך לעולם האזרחי, ענקיות האזרחיות, פייסבוק, אלפאבית, אלפאבית גוגל, אמזון, מייקרוסופט וכדומה, פי עשר, אפילו פי יותר מ-10, מענקיות הדיפנס העולמית, במקרה הם אמריקאיות, אבל ענקיות הדיפנס העולמיים, לוקיד, רייתיון, נורת'רופ, בואינג, וזה אומר משהו, לאן כיוון ה-R&D הולך, ומאיפה תבוא השבירת תקרת זכוכית הבא,
ראו ערך את פרויקט ה-WUAS, סליחה, את מיזם ה-WUAS של פרויקט ה-SRR בארמי האמריקאי. ולכן, להבדיל מהסתכלות על הפלטפורמה עצמה, היום שם המשחק צריך להיות לא להסתכל על מטוס וגם לא להסתכל על המערכת, אלא להסתכל על האקוסיסטם המלא של מערכות לא מאוישות שפועלות במרחב. כמובן, לפלטפורמה עדיין יש מקום חשוב, כבודה במקומה מונח, אבל תרשו לי מפאתי קוצר הזמן, ואני מתנצל, 12 דקות לא עושות חסד עם נושאים כאלה חשובים. זה כבר לא משנה אם המטוס יכול לקחת 3 קילו, 4 קילו או 8 קילו. כי כשאני יכול לטיס מספר מטוסים בוז, אז זה לא משנה. וזה לא משנה אם אני יכול לטוס 15 שעות, 17 שעות או 19.2. כי כשיש לי עבודה נחילית, זה 24/7, מעל הראש. וכשמסתכלים על האקוסיסטם המלא, אז ברור שהפלטפורמה, כמו שאמרתי, חשובה, אבל הנושא של הסנסורים, הסנסורים המסמתיים, החליפת משימה, פחות או יותר, בואו גם נהיה כנים עם עצמנו, בצד הפיזיקלי של הדברים, האופטיקה היבשה, העדשות, אנחנו די שם, די הגענו לתקרה. בסוף זה משחק, תסלחו לי על הפשטות שבדברים, משחק מאוד פשוט של כמה אופטיקה אני יכול לדחוס בכמה נדלן, מתד, פוד, לא משנה מה. ואנחנו פחות או יותר באותו משחק כבר 30 שנה. אז כולם פה, זה כותרת, כותרת יפה, AI, Machine Learning, זה נכון, אבל הלכה למעשה. והיום השבירת תקרת הזכוכית האמיתית שתעניק את המכפיל כוח המהותי, את הצעד הבא, זה באמת היכולות עיבוד תמונה, ניתוח, הפצה הנכונות. אני לא רוצה לדעת שיוסי הולך. אני רוצה לדעת אם יוסי צולע. ולא רק שאני רוצה לדעת שיוסי צולע, אני רוצה לדעת שיוסי גם צלע לפני שבוע, והאם הוא גם הולך לצלוע השבוע הבא. ואיך אני יודע שהוא צלע לפני שבוע? כי בקונקטיביטי שלי, זה נמצא שם. והמערכת יודעת להסתכל על התמונה המלאה, קצת לסבר את האוזן. MQ9 אמריקאי, ריפר. בממוצע במשימה מוריד 3 טרה של מידע. בממוצע בכל רגע נתון יש 60, בין 60 ל-65 מוקדים של ריפרים בעולם. אפגניסטן, עיראק, סומליה, כל המקומות האלה. בממוצע 180 טרה של מידע יורדים ביום, רק ממערך הריפרים, רק לחיל האוויר האמריקאי. הם לא יודעים מה לעשות עם המידע הזה. שמתוך ה-180 טרה, נקודה 0.01% אולי רלוונטי. איך מנטרים את זה? איך מוצאים את זה? איך מפיקים עם זה? איך מעבירים את זה הלאה? איך זה נהיה ישים ורלוונטי, ולא להפוך דלק לרעש על ידי הטסת מטוסים במרחב? UTM, דיברו על זה, Urban Traffic Management, חשוב מאוד, גם לעולם הצבאי, לא רק לעולם האזרחי, ששם הוא פורץ דרך, לא רק כדי לעשות משלוחי פיצה או ג'פניקה מעל חדרה, חשוב מאוד. בסוף כשאנחנו מדברים על תא שטח משימתי צבאי, צריכה להיות את השליטה המרכזית. לוגיסטיקה, לא לוגיסטיקה ברמת אני כן ויטול, אני לא ויטול, יש לי משגר, אין לי משגר וכדומה. הלוגיסטיקה של הקומונליות המשותפת בין מערכים, המודולריות המשותפת בין המערכים, הפלאג אנד פליי. מה זה משנה אם אני מטיס הרמס 900, שובל או ריפר? מה זה משנה? למי אכפת? אני מקבל את התוצר המשימתי שלי ואני צריך את הקומונליות הזאת בין המערכים. כמה דוגמאות, נרוץ עליהם מהר מפעתי זמן, יש עוד הרבה יותר דוגמאות, כמובן מוזמנים לפנות עליי אחר כך, של מה קורה בעולם. עכשיו מה שאני מראה לכם מקום, עם סייע קטן על דרפה, נרחיב על זה, הכל, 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 מה שאתם רואים פה זה אזרחי, אקדמי, לא מהעולם הצבאי. שני הסרטים העליונים אתם רואים עבודה בנחילאות. נחילאות אמיתית. נחילאות אווירית, שהכלים יודעים לדבר אחד עם השני. יש דברים שאנחנו לא יכולים לפרט מעל הבמה הזאת, מהסיבות המובנות מאליו. לא הכל שחור, אני לא רוצה לצייר תמונה שחורה על מדינת ישראל, אבל רגע להסתכל על הדשא של השכן. או למה אנחנו מגבילים את עצמנו כשהאקדמיה בחול פורצת קדימה. ואתם רואים בסרטונים האלה, איך נחיל אווירי אמיתי רץ קדימה, יודע להתעלם אחד מהשני, להתעלם ממכשולים ולעשות משימה משותפת. תמונה שמאלית תחתונה, דרפה, פרויקט אופסט, אופסט ראשי תיבות ל-Offensive Swarm Enabled Tactics, פרויקט
פרויקט ענק של דרפה שרץ כבר כמה שנים, כל חצי שנה הם עושים דמו עצום, של רגע לחשוב איך זה לא רק יפה להפעיל, במקרה הזה זה 250 כלים, זה לא רק להפעיל 250 כלים במרחב, והם עושים את המשימה, איך אני בפועל שולט עליהם, רואים את החבר'ה פה עם ה-AR, לדוגמה, שמסתכלים על תא משימתי. דרפה זה דרפה, בסדר, DOD, אמת, מי שעומד מאחורי זה, יש קצת נורת'רופ, יש קצת רייסיון, מי שבאמת עומד מאחורי זה, זה האקדמיה, דוגמת ג'ון הופקינס יוניברסיטי. סרטון ימני תחתון, נרוץ עליו מהר, פיתוח יפני, מלט ביוב. מלט משנה צורה על מנת להשתחל בכל מיני חורים, כדי לעשות סריקות ביוב. ההשלכות של הדבר הזה ברורות לכולנו. נצלול טיפה קדימה, ושוב, אני מתנצל מפעתי הזמן. לדוגמאות אחרות, דוגמאות מהמדף, דוגמאות שהן commercial of the shelf, ברמה כזאת או אחרת. חברת אקסון, פינה ימנית, פינה שמאלית שלכם, עליונה. לידר, פשוט. המוטו שלהם זה no GPS, no communication, no pilot. הטסה אוטונומית לחלוטין באזור שלא ניתן לשלוט עליו, כן תקשורת, כן ניווט. יודע לשים לב למכשולים, יודע לזהות מטרות במרכאות כאלה ואחרות. אוניברסיטת ציריך, סרטון ימני עליון, שילוב ב-AI ויכולות אחרות לפיתוח אלגוריתמיקה מתקדמת להטסה מהירה, הטסה מהירה זה 40 קמ"ש במקרה הזה, של כלי טייס, רחפן במקרה הזה, באזור מאוד מאוד צפוף, יער במקרה הזה, ורצים קדימה, כי צריך להגיע מנקודה א' לנקודה ב', כי צריך למצוא את המטרה, כי צריך לעשות את הסרט של רסקיו ולמצוא את הנהדר, ואין עכשיו זמן לעשות 4 מטר קדימה ימינה, צריך לטוס ולדעת לטוס מהר באזורים האלה. Urban Air Mobility, סרטון תחתון, כותרת מאוד יפה, מפוצצת, אוהבים לדבר על זה הרבה. נאסא מובילים את התחום, נאסא הגדולה, מובילים את זה ברמת המחקר, איך בפועל לשלב את זה בעולם האזרחי, הרבה מעבר לפלטפורמה עצמה. איך הכלי עכשיו מתמודד עם בלטמים ידועים מראש, בסדר? אזור אסור לטיסה. איך הוא מתמודד עם בלטמים בזמן אמת, מזג אוויר, ציפורים, מטוס שסטה. איך הוא מתמודד עם בלטמים בזמן אמת מסוג אחר, נוסע שעכשיו חוטף התקף לב וצריך להנחית אותו במהרה בבית חולים ולא ביעד הסופי שלו. וזה הרבה מעבר לפלטפורמה עצמה. ובסוף, לא עזור בדין, ונשארה לי דקה אחת אחרונה, כן אנחנו כנס כחול לבן וכן ניתן פה איזו דוגמה אחת ליחוס, חברת סטדיקופטר שנמצאת שם, איפשהו, שחשפה השבוע את הבלק איגל 50 אלקטריק שלה, מוזמנים ללכת ולראות את הייחודיות של המסוק, 20 קילו משקל ריק, 30 קילו useful weight, וה-useful weight הזה חשוב, מהסיבות הבאות, כי מה שסטדיקופטר עושה, זה הבינה שהפלטפורמה מאוד חשובה, והיתרונות של מסוק מאוד חשובים, והוויטול, והריחוף הממושך, והיכולת באמת לטוס לאט, ובאמת לנחות בכל מקום, ובאמת לטוס באופן ממושך, ולהסתכל על חלון, או לעשות משימת סיגינט כשעומדים במקום, או לטוס מהר ורחוק, חשוב מאוד, אבל לא הפלטפורמה במרכז. זה אמצעי, המסוק הוא אמצעי למטרה, שהוא חלק חשוב מאקוסיסטם מאוד גדול, על מנת להביא את המכפיל כוח היעיל האמיתי, את הפוטנציאל האמיתי, להפעיל כלים לא מאוישים במרחב. ולסיכום, המסר, אם אפשר לתת מסר כלשהו ב-12 דקות של מצגת, היא העולם של מחר כבר שייך לשלישון. זה המסר המרכזי שלי. מי שלא מפנים שהפלטפורמה היא חשובה, אבל היא לא העיקר, ויש פה הרבה מעטפת מסביב, מי שלא לומד ולהשכיל, להסתכל על הדברים המדהימים, באמת מדהימים, שמוצגים אפילו פה היום, שבאו מהעולם האזרחי, החקלאות, ואיפה הם נמצאים ואיפה הלגסי נמצא, יהיה לו קשה, אני אומר את זה בעדינות, בעתיד. תודה רבה.